הזכות הוא שלך. אתה נעזר בזכותך. טוב, זוכים. זוכים להקים סטניה כדישה לפי הוראה של הרבי לחם יונס. מהלך מבצע מלחמת שמחת תורה. נזכה בעזרת השם שבני בזכות החיילים, בזכות הפצועים, בזכות החטופים, הנעדרים. כן, ניצחון, תהיה גאולה שלמה בקרוב, בעזרת השם. אמן. מלחמת שמחת תורה זה אומר שהשמחה צריך לחדור בתוך המלחמה, השמחה צריך לחדור לכל ענייני המלחמה. בשעה טובה, התחלנו להפיס את הטניות הראשונות שונים בח'אן יונס. שמחה גדולה, שיהיה בהצלחה. מדפיסים טניה וח'אן יונס, בני סוילה, תשפ"ד. חבר'ה, זריזה זו מצווה מיוחדת שאלוקים מעניק לנו שמירה והגנה וכוחנות. תודה רבה, הצלחה, סליחו מה אתם עובדים. רגע. מבצע מזוזות כאן בפאתי ח'אן יונס לשמירה והגנה לכל הכוחות הלוחמים של חיילי צה"ל באוויר, בים וביבשה. הנשק הסודי והרוחני שלנו, המזוזות, התפילין, העוצמה, האמונה, הביחד של עם ישראל, בעזרת השם ביחד ננצח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. וכתבתה מעל מזוזות ביתך ובית שעריך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אמן.